כדי להבין את זה, כשאנחנו מחזיקים כדור ואנחנו רוצים לזרוק אותו, אוקיי? אז קודם כל, כדי שנוכל לזרוק את הכדור, אנחנו חייבים להחזיק אותו, נכון? עכשיו, להחזיק אותו כדי שאנחנו נוכל לקחת את מה שנקרא שוונג, כן? אחרי זה שאנחנו גורמים לקחת את השוונג, עכשיו אנחנו אופ, נותנים את הזה. אחד מהידיעות הבסיסיות זה לדעת מתי לשחרר. כי אם אני רק אחזיק בכדור, אני אופ, אני לא אשחרר, הכדור יישאר איתי. זאת אומרת, חלק בלתי נפרד מכל החיים שלנו זה ללמוד להחזיק וללמוד לשחרר. זה בעצם אחד הדברים הכי הכי בסיסיים שתבועים לנו. גם כן אותו דבר, אני רוצה לטפס לאנשהו, אני לוקח סולם, צריך ללמוד להחזיק, יש סולם, כן? אבל אם אני רק אחזיק אותו, אני לא יכול לעלות למעלה, אני צריך ללמוד, שחרר ולתפוס. לשחרר ולתפוס. ואנחנו צריכים עכשיו מה לעשות? ללמוד לקחת את התפיסה הזאת, להכיר אותה, לתפוס אותה, ואופ, ללמוד. לשחרר בזמן הנכון את הרגש הזה, כמו שאנחנו משחררים כדור. על ידי זה בעצם אנחנו נלמד לעבוד. מה שאנחנו לומדים זה ללמוד שהרגשות שלנו הן צורות של אנרגיה, שאנחנו יכולים ממש לשחק איתן, לתפוס איתן ולשחרר.